כשאתה איש מחירות, בעצם יש לך המון אתגרים. כי אתה גם צריך להכיר את המוצר, אתה גם צריך להכיר את הביזנס של הלקוח, אתה גם צריך לדעת את כל התהליכים של המשפטיים, את התהליכים האופרטיביים שיש בארגון. יש המון גורמים שצריכים לרקוד ביחד כדי שבסוף תהליך המחירה יצליח. התפקיד של ה-Sales Enablement זה לדעת לקחת את כל המידע הזה מכל הגופים השונים ולהעביר את זה לאיש המחירות בצורה הקלה ביותר כדי שהוא בסוף יוכל להתמקד בלמכור ללקוח. אחד הטעויות הנפוצות שאנחנו רואים זה שהרבה פעמים כשאנחנו מדריכים אנשי מחירות על היכולות של המוצר, אנחנו מאוד מתמקדים באולי מה הפיצ'ר יכול לעשות ואיזה מגניב הוא ואיך הביצועים משתפרים, אבל כשאנחנו בעצם מעניקים את ההדרכות לאיש מחירות, אנחנו רוצים להתמקד ביותר באיזה ערך אותו פיצ'ר מביא ללקוח. בעצם כל המחקרים מראים שכאשר איש המחירות מבצע מחירה על בסיס ערך, הוא גם יכול להביא יותר revenue לעסקה וגם להגדיל את האפקטיביות שלה. וכדי לאפשר לאנשי המחירות לבצע יותר מחירות מבוססות ערך, עלינו להנגיש להם את הפיצ'רים של המוצר ואת היכולות בצורה שהיא מבוססת סיפורי לקוח ופחות פיצ'רים בודדים. אם אנחנו באמת רוצים להעניק לאנשי מחירות סקיל שישפרו את הביצועים שלהם, אנחנו חייבים לבנות הדרכות שהן מבוססות ביצועים. מה הכוונה? אני בתור חברה, בין אם אני חברה קטנה שמשתמשת באקסל כדי לנהל את אנשי המחירות, בין אם אני מחברה כבר יותר מבושלת שמשתמשת במערכות CRM מורכבות, עליי לדעת לבוא ולנתח איפה אותו איש מחירות מתקשה לאורך העסקה. האם זה בשלב הפרוספקטינג, האם זה בשלב הדיסקאברי, האם זה בשלב הנגושיישן, ובעצם ברגע שאני מבין איפה איש המחירות שלי מתקשה, פה אני יודע לבוא ולתת לו את הקואוצ'ינג, את האימון הספציפי, כדי לשפר את הביצועים שלו. מחקרים מראים שאונבורדינג מדויק לעובדי החברה מגדיל את הסיכויים שלהם להצליח ב-80%. ולכן חשוב מאוד לעשות אונבורדינג ממוקד לאנשי מחירות, כי בעצם הרבה פעמים יכול להיות שתגייסו אנשים שכבר יש להם ניסיון במחירות, אבל סביר להניח שלא יהיה להם ניסיון באיך למכור ספציפית את ערך המוצר של החברה שלכם. ולכן צריך לבוא וללמד את האיש מחירות החדש מה מייחד את המוצר שלכם, איזה כלים אתם משתמשים בחברה כדי לנהל את הלקוח, איזה מחלקות תומכות יש, ולהביא להצלחה שלו כמה שיותר מהר. תפקיד המחירות לוקח את עניין הביצועים לאקסטרים. זאת אומרת, אנחנו מודדים איש מחירות, את ההצלחה שלו, בדרך כלל לפי מדד אחד, וזה מספרים. עמדת ביעדים או לא עמדת ביעדים. כדי באמת להצליח לבוא ולמקסם את איש המחירות, חשוב גם לבוא ולשאול אותו על התהליך. השאלות הרגילות הן איזה עסקאות יש לך על הפרק, איזה עסקאות אתה הולך לסגור החודש. על מנת לבוא ולשנות את הנרטיב של השיחה, שהוא יותר התמקדות בתהליך, הייתי ממליצה לבוא ולשאול את איש המחירות, כמה הזדמנויות יצרת השבוע? בוא תספר לי על דמו מיוחד שעשית ולמה אתה חושב שהוא היה מוצלח. איזה פעולה עשית השבוע אל מול הלקוחות שאתה מרגיש שהייתה פחות נכונה ומה למדת מזה? זאת אומרת, ברגע שאתה מצליח לאפיין את הדברים הקטנים שאיש המחירות עושה במהלך היום-יום שלו, ככה אתה יכול לשפר את סיכויי ההצלחה שלו והעמידה ביעדים. יש משפט שאומר שמטרה בלי תוכנית היא רק משאלה. ובעצם כדי להפוך איש מחירות למצליח, הדבר הראשון זה שאיש המחירות צריך להבין, ואתה בתור מנהל צריך לעזור לו להבין, שהאחריות להצלחה היא תמונה אצל איש המחירות. ובעצם הוא זה שאחראי על מה שנקרא ה-book of business שלו. הוא בעצם מנהל מעין עסק קטן, שבסופו של דבר הדבר הזה צריך להצליח. נניח אם אני צריך להגיע $50,000 בחודש הקרוב, אני למעשה צריך להבין אילו פעולות עליי לעשות ביום יום כדי להגיע לאותם $50,000. נניח שהיעד שלי הוא $50,000, ואני יודע על בסיס העבר שהווין רייט שלי זה 25%. זה אומר שעליי לייצר $200,000
פייפליין כדי בסופו של דבר להביא ל$50,000 revenue. ואז אני עושה עוד חישוב אחורה, כדי להגיע לאותו $200,000 פייפליין, כמה פגישות אני צריך לעשות כדי לייצר את אותן הזדמנויות. התוכנית הזאת גם בסופו של דבר תתרום לאיש המחירות להבין איפה הוא מתקשה, ללמוד מאותם כישלונות, ויותר חשוב לדעת לשחזר את ההצלחות שלו. טוב, אז קודם כל, כאילו באופן כללי, הכל נערך אחרי זה.